אותו רבי אליהו הכהן עליו השלום, היה פלא פלאות. אז אחד הדברים שהוא אומר, הוא כביכול מביא ויכוח בין האדמה לבין האדם. האדם בא בטענה לאדמה ואומר לה, ארץ, ארץ, כמה את נוראה, שהרי כל דברים היפים שבעולם מתבלים בך. תראה, אנשים מתים, נכנסים לתוך האדמה, מתבלים, נעלמים, לא נשאר מהם כלום. מה את שווה? עונה לו כביכול האדמה ואומרת לו, אתה בא אליי בטענה? עד שאתה בא בטענה אליי, תבוא בטענה לעצמך. בי לא מתבלה שום דבר. מי שמתבלה זה בגלל שהוא בילה את עצמו. צדיקים נשארים שלמים בי לגמרי. צדיקים שלמים. שלמים, בלי חיסרון עבר. אח שלי הרב דניאל, השם ישמור אותו, היה בהלוויה שהוציאו את האדמור משטפנשט מחוץ לארץ אחרי 40 שנה, והראו לכולם את הגוף שלו שלם. 40 שנה. גוף שלם. הרב מרדכי אליהו עליו השלום שהביא את הרב חידה לארץ ישראל, הביאו אותו, הראו לכולם אותו שלם. אחרי יותר מ-100 שנה, 150, מביאו לך את הרב שלם, שלמים בגופה. תלכו, תפתחו לעבדיל את הקבר של בן גוריון, תספרו לי מה גיליתם שם. מה אפרה? מה יש שם? מה נשאר? יש משהו? אלא הגדולי העולם, אני שומרת עליהם. אז מי שהשחית זה אתה, קלקלת את המעשים שלך, אז בסדר. אל תבא אליי בטענות. אז הקרקע, האוויר, נהנים לשרת את הצדיק. אבני המקום רבים ביניהם, על מי יניח יעקב אבינו את ראשו? כל אבן אומרת, עליי יניח. עד שלא היה לקדוש ברוך הוא, כי הוא לא עושה סתם ניסים. לא היה כביכול לבורא יתברך ברירה, אלא לאחד את כולם לאבן אחת, כדי שיניח את ראשו עליהם. וזה המקום שנבנה בו המקדש, מקום של אחדות. שיעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. זה היה מקום המקדש. אז אומר הרב, תדע לך, ברגע שאתה באמת עובד השם, הכל מתבטל אליך, אבל תראה את ההפך הגמור.